הנה, שלום לוויקי. דביר, תגיד שלום. דביר. דביר. תגיד, נתקל עליי? דביר. תעשה פרצוף מצחיק. כן, יופי. מצוין. תשיר שיר, דביר. מלי מחשפה אוכלת ילד ומצילה חיות יהיה גובד רע. יופי, מוריה. עכשיו מוריה. הנה מוריה קטנה. נראה, מוריה, תשירי שיר. שיר המעלות. נו, הנה מוריה. תמשיכי, נכון, תמשיכי מוריה. אליה והיינו בעזרים, עזרים השם, אדוני יוצא שמיים בארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך, ככה ראינו. הנה לא ינום ולא ישען, שומר ישראל, אדוני צילך ובורך, ואתה בעד עולם. יפה, כל הכבוד. וואי, מוריה, תשירי, אודה לך השם על תברי, אודה לך השם הנה אמא שבת. עברי, אמא שבת. אודה לך השם. הנה נמצא בכביש.